ישר ללב. וכעת סיפורים מרתקים של שלושה יוצרים. כל אחד מהם יחשוף מיד סיפור שלא גילה מעולם. והפעם אנחנו מארחים שלושה שנעזרים בכוחות הטבע ללימוד השיעורים בחיים. אלעזר, אזי צדוק, החוקר, השוטר, הקצין, מספר על בדל סיגריה לוחש, שהפליל את רוצחי השר רחבעם זאבי, זיכרונו לברכה. אוריאל לין, חבר הכנסת לשעבר, עורך הדין, נשיא איגוד לשכות המסחר, למד ממנהגי העורבים והטבע, וגם כתב עליהם ספר ילדים. עירית פנט, עורכת הדין, יושבת ראש עמותת אחת מתשע, משתפת ומלמדת מניסיונה האישי שאת הדרך להחלמה מסרטן לא עושים לבד. ערב טוב, שמי אלעזר צדוק, כינוי שלי הוא אזי, כך מכירים אותי. אני דוקטור לכימיה, שימשתי 8 שנים ראש המחלקה לזיהוי פלילי במשטרת ישראל, ואני רוצה לשתף אתכם בחוויית בדל הסיגריה החם, שהוא המפתח לפענוח של אחד ממקרי הרצח המתוקשרים והחמורים ביותר שאירעו במדינת ישראל. הפענוח של הרצח של השר רחבעם זאבי. ב-17 באוקטובר 2001, אתה ודאי זוכר, רחבעם זאבי נרצח אז היה מלון היאט בירושלים. ולמעשה, אחרי הרצח הזה, המשטרה הייתה באפלה מוחלטת. המשטרה, השב"כ, שירות הביטחון הכללי, היו באפלה מוחלטת. ורק ראיות פורנזיות, ראיות מדעיות, הם אלה שהובילו לפענוח רציחתו של רחבעם זאבי. שם גילינו, דבר ראשון, גילינו בדל סיגריה בזירת העבירה, שבזירת הרצח, בקומה השמינית של המלון, שכאשר הגענו אליו, מיד לאחר אירוע הרצח, המלון, המלון היית שוכן מאוד קרוב למטה משטרת ישראל בגבעה הצרפתית. לכן המעבדה ניידת של מז"פ הגיעה לשם מיד, ותפסה במורד, בחדר המדרגות שדרכו נמלטו המפגעים או הרוצחים, מצא בדל סיגריה שהיה חם בעת הגעתנו לשם. שנתן הרגשה שיכול להיות שבדל הסיגריה הזה קשור לאחד האנשים שערבו לשר במדרגות החירום וירו בו כאשר הוא הגיע לחדרו. מישהו השליך את הסיגריה ונמלט. בבדל סיגריה ניתן היה להפיק פרופיל DNA. אנחנו בשנת 2001, עדיין לא קיים מאגר פרופילי DNA במשטרת ישראל. כך שלכאורה זה מבוי סתום. ברגע שיש לך פרופיל DNA, כאשר אין לך חשוד שמולו אתה יכול להשוות, אתה במבוי סתום. אבל הסתבר שבחיפושים שנעשו יותר מאוחר בכל חדרי המלון, בייחוד בחדרים שהיו נטושים באותו בוקר, נמצאה בחדר 548, אני זוכר אפילו את המספר היטב, מאפרה ובתוכה 18 בדלי סיגריות, מאותו סוג שבדל הסיגריה שנמצא בזירת הרצח, ופרופילי ה-DNA שפוענחו מהפרופילים, שם פוענחו שני פרופילי DNA, ואחד מהם צלב או התאים לפרופיל ה-DNA של אותו בדל סיגריה בזירת הרצח. אז כמובן שמכאן כבר יש קצה חוט שאפשר למשוך אותו, כי מסתבר כנראה שהרוצחים של גנדי שהו במלון לילה קודם, ותכננו את הרצח הזה מראש, וערבו לו בשעות הבוקר כשהוא חזר מארוחת הבוקר לחדרו. כמובן שדרך הרישומים בקבלה של המלון לא ניתן היה לעלות על עקבותיהם, כי הם הזדהו בתיעוד מזויף. אבל באותו רגע שעמד לרשותנו החדר המלא, חדר שלם, שבו שהו בלילה לפחות שני אנשים, אנחנו יודעים, ניתן היה להפיק הרבה מאוד, למשל, טביעות אצבע. ואז בהשוואה מול מאגר טביעות האצבע הגדול מאוד של המשטרה, היה היט, היה בינגו, הייתה הצלבה. כן, לאותו בחור שבסופו של דבר הסתבר שהוא הרוצח של גנדי, ערבי פלסטיני, תושב אחד הכפרים, אם אני זוכר נכון, בגדה, בשם קרן חמדי, שנמלט כמובן יחד עם המרצחים, ובסופו של דבר הרשות הפלסטינית, אם אתה זוכר, עצרה אותם, שפטה אותם,
נדמה לי 17 שנה, וקלעה אותם ביריחו. ואחרי מספר שנים, הדלת המסתובבת התחילה לפעול, ואז פעולה של צהל גרמה להבאתם לישראל למשפט, ואז באמת נקרתה לנו ההזדמנות לקחת ממנו את דגימת ה-DNA ולהשוות לאותו בדל הסיגריה, וכמובן שהתאמה הייתה מלאה. אגב, שם שבעוד נמצא בחדשות כרגע קשור לאירוע הזה, השם הוא אחמד סעדת. אחמד סעדת היה המתכנן והמוח שמאחורי פעולת רציחתו של גנדי. וכאשר מדברים כיום על שחרור מרצחים ומחבלים מהדרג העליון, הוא אחד השמות שהפלסטינאים מעלים כל הזמן, והוא, אני מניח, הוא לא ישוחרר. הוא וכל חבורת מרעב שכלואה יחד איתו בישראל. זה גם רגע מכונן שדרכו, בכלל, אני יכול לומר שהאלמנט העיקרי שליווה אותי, למעט הפיגועים כמובן, בשירות שלי במזאפ, בשמונה השנים שהייתי ראש מזאפ, היה ההתפתחות האדירה שחלה בשדה ה-DNA הפורנזי. מיד, הסיפור שלא גילה מעולם. תראה, אני יודע, תמיד ימצא מישהו שיודע, אבל מבחינת הקריירה שלי לאורך כל השנים מאוד מגוונת. למעשה היו לי שלוש קריירות בחיים. שמי אוריאלין, או עורך דין אוריאלין, כיום נשיא איגוד לשכות המסחר, לשעבר חבר הכנסת, ולאחרונה כתבתי ספר לילדים, שלדעתי הוא ספר די נחמד, בשם ליעד והעורבים. הספר הזה מתאר התפתחות של יחסי ידידות בין ילד שאוהב עורבים לבין עורב צעיר ויפה, ובמידה רבה הספר הזה קשור לתקופת הילדות שלי, תקופה שהייתי חניך בכפר הנוער שפיע, בגיל 8, 9 ו-10. התאהבתי בטבע, התאהבתי בציפורים, וחשבתי שבאיזשהו זמן צריך לחזור לתקופה הזו, ולחזור אל הטבע, ולחזור אל חיי הציפורים, וגם להעניק לסיפור ולהתפתחות העלילתית משהו מניסיון החיים שצברתי עד אז. אני החלפתי יותר תפקידים מכל אדם אחר שאתה מכיר. הייתי גם ממונה על הכנסות המדינה, גם מנהל רשות בצפון אמריקה, גם מנכ"ל משרד האנרגיה. כל תפקיד נכנסתי בביטחון רב, ללא שום חשש. מסיבה פשוטה, נוכחתי שאם אני משקיע זמן ולומד, אז אין בעיה. אז אין בעיה, וזו האמת. אבל אם תרשה לי לעבור קצת אל העורבים עצמם. תראה, העורבים הם, כולנו יודעים, עופות מאוד מאוד חכמות, באופן בלתי רגיל. בשנים האחרונות יצא לי גם להתבונן, וכל מה שכתוב בספר זה פרי התבוננות אישית. כל מה שאני כותב בספר על העורבים, על חייהם, על אורחות חייהם, זה הכל התבוננות אישית. הם חכמים באופן בלתי רגיל. הם יכולים לקחת לך אגוז, להתרומם אל על בשמיים, לתת לאגוז ליפול על הכביש, האגוז מתנפץ והם צוללים ומתחילים לאכול את תוך האגוז. הם יכולים להטמין אוכל. הם מסוגלים לקחת פתיתי צ'יפס, לטבול את זה בבריכה קרובה ולאכול את זה כשזה רטוב יותר טעים. הם יכולים להגיע למסעדה ומקשיין אנשים מסביב ולשלוף שקיקות קטנות של סוכר ולאכול גם את הסוכר. זאת אומרת, העורבים הם באמת ציפורים חכמות באופן יוצא דופן. עכשיו, בנוסף על הכל, הם גם תורמות לאקולוגיה שלנו. והרבה מאוד פעמים, כשאנחנו יודעים על הסיפורים, על העורבים, לפעמים מתארים אותם כמשהו שמבשר רע, העורב, כן, משהו שמבשר רע, וגם בהרבה מקרים אנחנו מתארים אותם באגדות כציפורים או עופות טיפשים, זה קצת הפריע לי. אני הגעתי למסקנה שאני רוצה להעביר משהו לילדים בישראל על העורבים, שיהיה כפי שאני רואה אותם, משהו חיובי יותר. כמובן שתוך שאתה בונה את הסיפור, והסיפור חייב להיות עלילתי, אחרת הוא יהיה משעמם, אתה לא יכול להימנע מלהכניס מתוך ניסיון החיים שלך. אז אם אני למשל חושב כרגע על הספר הזה של ליעד והעורבים,
אני חושב עליו כספר מאוד מאוד ערכי לילדים. אני חושב קודם כל שהם מבינים שצריך לשאוף לשלום ולא למלחמה. לשאוף לשלום ולא למלחמה. זה הדבר המרכזי, אולי הציר המרכזי, שכן העורב הצעיר, שאנחנו קוראים לו אורבני, הוא מחליט לצאת נגד התפיסה של הממסד של העורבים, נגד בלק, הוא מחליט שהוא לא מוכן לריב בבני אדם. הוא מגיע למסקנה שהרעיון של בלק להתחיל לנהל מלחמה מול בני האדם הוא רעיון כושל, רעיון לא טוב, לא בריא לעתיד העורבים עצמם. ואז הוא נלחם בכך. אבל מה? הוא לא נלחם בכך באלימות. הוא נלחם בכוח השכנוע. הוא נלחם בכוח יכולתו להציג את הדברים בצורה מאוד נבונה. הוא מצליח לשכנע. הוא משיג את מה שהוא רוצה להשיג בדרך השכנוע, לא בדרך של מלחמה אלימה. תראה, אם אני צריך לקחת מתוך הביו שלי, אז אני חושב שהרגעים הכי גדולים שלי היו רגעים כשהצלחתי להגיע לפסגת החקיקה בישראל. זאת אומרת, אני הייתי יור ועדת החוקה, חוק ומשפט. הייתי אחראי על חקיקתם של הרבה מאוד חוקים. והיו הרבה מאוד חוקים שאי אפשר היה להעבירם במדינת ישראל. בשום אופן לא. אי אפשר היה להעביר אותם. לא חוק מפלגות, לא השלמת זכויות האדם בחוקה שלנו, וגם לא שינוי שיטת הממשל. אני הצלחתי להעביר כמה חוקים, שאני הייתי אומר אולי שפסגת החקיקה הייתה חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. זהו חוק ששינה את מערכת המשפט בישראל. ואם אני מסתכל אחורה ואומר מה אני רואה כפסגת ההישגים שלי, הייתי אומר העברתו של החוק הזה. זה בעצם מגילת זכויות אדם מצומצמת של מדינת ישראל. מצומצמת אבל רחבה. לנו טוענים שבישראל אין חוקה ואין חוקה כתובה. זה לא נכון. יש לנו חוקי יסוד, קובץ של חוקי יסוד, אבל נוהגים לטעון שאין לנו חוקה. אבל מה שבאמת היה חסר בחוקה שלנו, זה אותו פרק שהוא חשוב בכל חוקה וחוקה, שקוראים לו מגילת זכויות האדם. הווה אומר שאתה מגדיר מספר חירויות שגם חוק של כנסת לא יכול לפגוע בהם. אתה מרגיש סיפוק עצום, אתה מרגיש דבר שהשקעת בו עבודה. יעד שאתה הגדרת אותו כיעד שאתה רוצה להשיג אותו הושג, ושהדבר החשוב ביותר, שאתה תרמת תרומה איכותית בעלת משקל, למשקל רוחב, לתרבות החיים במדינה שלנו. זו הרגשה מאוד מאוד טובה, וגם הייתי אומר הרגשה של התרוממות רוח וסיפוק עצום. אני יכול להגיד לך שאהרון ברק, נשיא בית המשפט העליון לשעבר, כשאני הוצאתי את הספר אבן דרך, אמר לי, הוא דיבר אז, הוא אמר שאם זה היה ההישג היחיד שלך בכל הקריירה, זה היה מספיק. מיד, הסיפור שלא גילה מעולם. תראה, אני מנסה למשל לחשוב כשהגעתי לקליפורניה, לברקלי, הגעתי עם $150. ישר ללב, מיד הסיפורים שלא סיפרו מעולם. תמיד ימצא מישהו שיודע, אבל מבחינת הקריירה שלי, הקריירה שלי לאורך כל השנים מאוד מגוונת. למעשה היו לי 3 קריירות בחיים. תראה, אני מנסה למשל לחשוב כשהגעתי לקליפורניה, לברקלי, הגעתי עם $150. עכשיו, עירית פנט, עורכת הדין, יושבת ראש עמותת 1 מ-9, משתפת ומלמדת מניסיונה האישי שאת הדרך להחלמה מסרטן לא עושים לבד. שלום, שמי עירית פנט. אני עורכת דין במקצועי,
ומזה שנתיים יושבת ראש של עמותת אחת מתשע. הייתי רוצה לשתף אתכם במסע האישי שלי אל ההתנדבות באחת מתשע, וגם לספר על היום שבו הוא חזר בפעם השנייה. זה מתחיל קודם, כדי שהרגע הזה יהיה מטלטל, צריכה הייתה להיות לו ההיסטוריה שהייתה לו. כשמלאו לי 43 בערך, הייתי בבדיקה שגרתית אצל הגינקולוגית, והיא אמרה לי, לכי לממוגרפיה. שאלתי אותה, למה? הרי ממוגרפיה עושים מגיל 50. יש איזו סיבה, היא אומרת, אין סיבה מיוחדת, אבל את הגעת לגיל. אז ילדים ומשפחה ועבודה וכל הגורמים האחרים ששולטים בסדר היום, הכתיבו את העובדה שלא הלכתי. שנה אחרי זה היא שוב שואלת אותי, הלכת לממוגרפיה? אני אומרת לא, וכיוון שהיא התמידה אז אני הלכתי. ובזאת כמובן השתנה סדר היום שלי מבסיסו, והתחלתי מאבק על חיים. כי התברר שעליתי על הקצה המאוחר של הגילוי המוקדם. אבל עדיין ראיתי את עצמי מאוד ברת מזל, למרות שבפועל עברתי את כל השלבים. שני ניתוחים וחמו והקרנות, ולא קיבלתי שום הנחה בדרך. אז אני התייחסתי לסרטן שלי כמין סרטן מחמד, קראתי לו מרצדס. מכיוון שראיתי את עצמי ברת מזל, כי עדיין נפלתי בתוך הגילוי המוקדם. עכשיו, אני מעריכה שזה גם היה הצורך שלי והדרך שלי להתמודד, להקטין אותו על מנת לעשות אותו פחות חשוב ופחות מאיים. הוא היה עוד תיק, אני במקצועי עורך הדין, ואני הייתי צריכה להתמודד איתו. וככה ראיתי אותו. לא הפנמתי את העובדה שאני חולה. הייתה לי מחלה שצריך היה לטפל בה. וכשסיימתי את הטיפולים, סיימתי את הטיפולים והבאתי את עצמי למוד של מכוונן עשייה כזה, שבו דאגתי מאוד לתזונה ודאגתי לפעילות גופנית, וניסיתי לרכוש בחזרה שליטה על החיים ועל הבריאות. וחלפה שנה וחצי, הגעתי לבדיקה שגרתית ונשלחתי לעוד סיבוב של בדיקות, כי היה חשד. אני התייחסתי לחשד הזה באופטימיות מפתיעה. מאוד לא אופיינית לי, הייתי נורא שעננה, והלכתי לקבל את התשובה של הביופסיה לבד. לא כמו שהייתי רגילה, כשידעתי שעלול להיות משהו, ואז הייתי מגיעה עם בן זוגי. חיכיתי כמה שעות שהרופא יגיע והוא לא הגיע, ומישהו ריחם עליי ופתח לי מחשב בחדר מתמחים של בית החולים. וזה היה איזה מין דבר נמוך כזה, הייתי צריכה לכרוע על הברכיים כדי לקרוא. והתשתשו לי העיניים, ונהיה לי גוש בתוך הבטן. והתשובה פשוט לא התקבלה על דעתי, זה היה נראה לי בלתי אפשרי. קראתי שאני חולה שוב, וקראתי שיש גוש גדול. באותו מקום, חזרה מקומית, מה שנקרא. ולא הייתי מסוגלת לקבל את זה, זאת פשוט הייתה הפרת חוזה. אני עשיתי חוזה ומילאתי את חלקי, וכמו שאני הייתי בנויה, הצד השני היה צריך למלא את חלקו, והוא בגד.
לא ידעתי איך לספר את זה לעצמי קודם כל. אחרי הצהריים עוד הייתי בבית החולים, במשך כמה שעות חיכיתי לראות רופא, והמסדרונות היו רכים, זה היה כמעט סוריאליסטי, ולי לא מצאתי שום דרך לספר לעצמי כדי שאני אוכל לחזור הביתה ולספר בבת. צלצלתי לאישה זרה שידעתי שהיא פסיכולוגית. היא הייתה אימא של ילד בכיתה של הבן שלי. היא הגיבה בנימוס ובצינה, ואני התכווצתי. לקחתי את עצמי לסרט. ראיתי את הסרט של וים ונדרס על המוזיקה הקובנית. יצאתי משם, ואיכשהו הצלחתי לאסוף את עצמי. הגעתי בערב והחלטתי שאני יודעת שאני אתמודד, אבל עוד בזהירות. עוד לא לגמרי גמרתי לספר לעצמי על המציאות. אני לא יודעת, אני לא יכולה להגדיר איזה פחדים ואיזה... בעיקר ההפתעה וחוסר היכולת להקל. כל היתר מעורבב ברמה כזאת שקשה מאוד להגדיר. אחר כך כבר נכנסתי למסלול, אבל את היום הזה, שהתחיל בכל כך הרבה הונאה עצמית, שהתחיל בכל כך הרבה אופטימיות שלא היה לה שום בסיס, אבל היא הייתה יותר חזקה ממני, והיא הייתה אמיתית. וזה נגמר במה שנגמר. השינוי שלקח לי כמה ימים להפנים, זה שאני חולה, שיש לי סרטן, אני אצטרך להרפות את השרירים ולתת לאנשים מסביבי לעזור, אפילו לבקש עזרה. מה שקודם היה לי מאוד קשה. קודם כמו ילד בן 3, לבד. וזאת הייתה האחריות שלי, וזה היה התפקיד שלי, ולא נתתי להיכנס. ההבדל היה שהבנתי שהפעם אני צריכה עזרה, ואני צריכה לשתף אם אני רוצה שיתנו לי אותה. מה הסיפור שאף פעם לא סיפרת? שנה אחרי הטיפולים, ניגשה אליי בבר מצווה אישה, ואמרה לי, שמעתי שהיה לך סרטן שד. אז זה לקח אולי דקה ורבע. והשיחה בינינו נהייתה נורא אינטימית. התברר לי שהיא מתנדבת באחת מתשע. והיו איזה מין קיצורי דרך, שבתור שותפה שלי לסיפור המחלה, לא הייתי צריכה להסביר, לא הייתי צריכה לומר. אנחנו דיברנו כמעט בקודים. המון עזרה שיכולתי לקבל, מנעתי מעצמי על ידי זה שלא פניתי קודם לאחת מתשע, והיה לי צורך אדיר, משהו דומה למה שהגדרת בתחילת השיחה, לתת משמעות למה שקרה. הרגשתי שיש לי ערך מוסף, ושאני צריכה לחלק אותו. ואני לא רוצה שאיזושהי אישה תהיה במצב שלי, שלא יהיה לה למי לספר, שכעכשיו, שהיא עוד בעצמה לא מבינה, ושהיא תתקל במה שאני נתקלתי. כיוון שלא ידעתי איך להביע את עצמי ואיך לבקש עזרה. ואת הדבר הזה באמת מצאתי באחת מתשע. מצאתי שם חבורה של מתנדבות שעברו קורס שעושה איזה מין סגירה, איזה מין קלוז'ר למחלה, ומעמיד אותך מול עצמך במקום הרבה יותר נכון והרבה יותר טוב. מה הסיפור שלא סיפרת מעולם? משהו עליי שאף אחד לא יודע. לא יודע.
תראה, אני יודע, תמיד ימצא מישהו שיודע, אבל מבחינת הקריירה שלי לאורך כל השנים מאוד מגוונת. למעשה היו לי 3 קריירות בחיים. 20 שנה ויותר שירתתי בצהל, בחיל המודיעין, ביחידה הטכנולוגית של החיל. ועל מה שנעשה שם קשה להרחיב את הדיבור. אם לא אמרתי, אני חימאי בהכשרתי. כן, ושם ביליתי כ-20 שנה מחיי. טוויסט או סוויץ' בקרייר שלי נעשה באמצע שנות ה-90, כשעזבתי את צהל ועברתי לתעשייה הכימית. זאת אומרת שהיה לי גם פרק כזה בחיי, בקרייר שלי. שביליתי 5 שנים בנגב בחברת הברום, באגף המחקר של חברת הברום, חלק מכימיקלים לישראל. ואחרי 5 שנים קרה סוויץ' נוסף, שבו התמניתי בשנת 99 לראש המחלקה לזיהוי פלילי במשטרת ישראל. לכאורה דברים שאינם קשורים לחלוטין אחד לשני, ו3 קריירות שהן כולן נפרדות זו מזו, ולכאורה אין בהן הרבה מהמשותף, אבל הן מייצגות 3 פנים שונות של ההוויה הקיומית שלנו כאן. הראשונה היא ההוויה הביטחונית, מה שעשיתי בצהל לאורך 20 שנה. השנייה היא הפן או ההוויה התעשייתית, היצירתית, להוציא את לנצל את משאבי הטבע של מדינת ישראל, מה שקרה בכימיקלים ישראל. והשלישית היא הפן האזרחי יותר. כן? לצערי, בתקופת הפיגועים, משטרת ישראל עסקה יחסית מעט בפן האזרחי של תפקידיה, אבל לזה היא נועדה מלכתחילה. סיפור אחד, שאף פעם לא סיפרת. תראה, אני מנסה למשל לחשוב כשהגעתי לקליפורניה, לברקלי, הגעתי עם $150. לא, האמת היא שאני הגעתי עם $150, קודם כל הייתי בברנדייס יוניברסיטי, ומשם היינו צריכים, הייתי צריך להגיע לברקלי, קניתי מכונית שברולה ב-$150. ארגנתי 2 סטודנטים אמריקאים, ויחד חצינו את כל היבשת ב3 ימים. זה עלה לנו סך הכל הנסיעה, לא יותר מ-$40 כל אחד. ואז אתה מגיע לברקלי ואתה צריך לעבוד, אין פה משחקים. זה לא כמו היום שהורים היו תומכים ואתה נוסע ומקבל תמיכה של ההורים. You are on your own. אתה מגיע, אתה צריך בעצמך להתמודד. אמר לי מישהו, תשמע, באמרוויל, ליד ברקלי, יש שם בית חרושת לשימורים, שימורי פירות. ושם אפשר לקבל עבודה, והם עובדים 12 שעות כל לילה. והלכתי באמת ועמדתי בתור עם כל המובטלים 3 ימים. 3 ימים עד שהמנהל המשמרת קרא לי, כנראה שנראיתי לו קצת אינטליגנטי יותר מאחרים, הכניס אותי פנימה, וקיבלתי שם עבודה 12 שעות כל לילה בבית חרושת לשימורים, ולא היה פשוט.